שלי. אבא, מה אתה עושה פה? קחו, הכנתי עוגה. אתה תשב בסלון, תחזור בעיניי. היום יום הולדת, יונתן החלדת, היום יום הולדת, הנה העוגה. אבא, זה חומוס. מה אתה יודע בכלל? זה מתכון מאתיופיה, מפעם המציאו. חומוס יש בו גפרור, צלחת. טוב, אבא. מה אתה קנית לי? בגיל שלך? לא קוראים מתנה כבר, זה כן מה? אבל אבא, כולם מקבלים מתנה בגיל שלי. נזכרתי! מה אתה יודע? המתנה שלך באוטו! אני הולך להביא. מה? היי, זה שלי. טוב! תיקח, חמוד שלי, תיקח. וואו, קוף.